ברצוני להציג את דוקטור עמית הוכברג בפרויקט הנהדר של יעל, רחל וכל מי ששותף בפרויקט של 555. דוקטור עמית הוכברג הוא אבא לשחר ועדן, נשוי לילנה. הוא מומחה ברפואת ילדים ומומחה בטיפול נמרץ של פגים וילודים, מנהל המחלקה של פגים וילודים במרכז הרפואי הלל יפה. בשנים האחרונות, מאז שאני מכיר אותו, אני רואה שהוא כל הזמן מרחיב את הדעה בכל הנושא של רפואה משלימה, תזונה משלימה, תזונה מקרוביוטית, ואיך אפשר כמובן לשלב את הכל ביחד. דוקטור עמית ידבר על הרפואה העתידית או בחזרה לעתיד, ונשמח מה שיש לו לומר. עמית, הבמה שלך, בבקשה. תודה רבה קודם כל, ותודה רבה למארחים, ותודה ליוסף על ההצגה היפה. כן, אז קודם כל אני אגיד שאני מאוד מתרגש להיות בתוכנית, ואני ככה נדרשתי לאתגר הזה, איך אני רואה את רפואת העתיד. אז זו זכות גדולה קודם כל לצאת מהשגרה וקצת לדבר על דברים ברומו של עולם. אני אחלק את הדברים שלי לשניים. אני אחלק אותם בחלק הראשון, זה בעצם איפה אנחנו מגיעים, והחלק השני זה לאן אני מייחל, שלשם אנחנו הולכים עם הרפואה. ורק כדי באמת יוסף גבי, אבל אני ספוילר לסוף, אז הסוף זה שאנחנו בעצם חוזרים לעתיד. אוקיי? זה בחזרה לעתיד מבחינת הרפואה, כמו שאני הייתי רוצה לראות אותה. אם אנחנו בוחנים את העתיד, אנחנו צריכים לשים קצת גבולות, כי העתיד הוא אינסופי, והעתיד הרחוק יכול להיות שבכלל הציביליזציה שלנו, כציביליזציה שהולכת ומתפתחת, יכול להיות שאנחנו לא נכיר אותה כמו שאנחנו מכירים אותה היום. אולי תהיה ציביליזציה אנרגטית יותר, אולי החוויות והחושים שלנו יהיו שונים לגמרי, וככה גם התחלואה והרפואה תהיה שונה. אז בנקודה הזאת אני בעצם קצת הגבלתי את עצמי למקום הזה שאני רוצה לראות את העתיד בציביליזציה כמו שהיא היום, עם הביולוגיה שאנחנו מכירים היום, עם הפיזיולוגיה שאנחנו מכירים היום, את חמשת החושים שלנו. אנחנו מכירים את התחלואות שלה נכון להיום, וגם את המצבים הרפואיים. המחשבה בעצם על רפואת העתיד היא מעוררת המון שאלות בסיסיות. היא מחזירה אחורה. היא מחזירה אחורה לשאלות כמו מה זה בריאות, ומה זה רפואה, ומי זה הרופא, ומה התפקיד שלו. אז אם אנחנו מסתכלים על ההגדרה נגיד של מה זה רפואה, אז רפואה היא סוג של מדע שעוסק באבחון ובמחקר של מחלות במטרה לשפר את הבריאות. יופי, נזרום עם זה. אני רוצה מדע, אני יודע על המחלות, אני רוצה לשפר את הבריאות. מה זה בריאות? את ההגדרה לבריאות מצאתי דווקא במקום מפתיע שהוא ה-WHO, שזה בעצם הגדרה הוליסטית שהתחברתי אליה מאוד, כמצב של רווחה נפשית וחברתית, ולא רק היעדר מחלה. ופה אני מאוד אהבתי את הרעיון שגם ה-WHO רואה בבריאות משהו מאוד מאוד גדול וכוללני, וגם אם לא מצאתי את הסיבה, את המחלה עצמה, עדיין לא אומר שאני בריא. כלומר, יכולות להיות תחלואות ממקורות אחרים. והרופא תמיד היה הדמות שבעצם דואג לבריאות. אז מי אותו רופא? מי אותו רופא מאז שאנחנו מכירים את התיעוד עליו? אז בואו נתחיל דווקא בהווה. הרופא בהווה הוא נמצא בסביבה שהיא סביבה מאוד, רפואה מאוד מאוד מכניסטית. אנחנו כל הזמן מתארים את הגוף שלנו במונחים מכניים. הלב זה משאבה, המערכת העצבים היא מערכת הולכה חשמלית, השלד והשרירים זה סוג של מנופים, ואם אנחנו נמצאים בתוך מערכת מכנית, יש לה מנגנונים מכניים, וגם המחקר הוא מחקר שהוא מתעסק יותר באספקט המכני של הבריאות או של המחלות, ומאוד קל להראות את זה, נכון? אם יש לי עורק סתום בלב, אז אני אפתח את הצינור הזה. כלומר, הרפואה היא מכנית. אם יש לי אסמה ויש לי יצירות בקנה הנשימה, אני ארחיב את כלי הנשימה. אם יש לי חיידקים, נגיד, שאני מוצא אותם באיזה פצע, בוא נהרוג את החיידקים, לא יהיה לי פצע. כלומר, יש איזשהו יחסי גומלין מאוד מכניים ברפואה של כמה שנים האחרונות, אבל זה לא היה ככה. אם אנחנו מסתכלים אחורה בזמן,
והוא זמן שהוא הרבה יותר ממושך, כלומר זה לא רק 200-300 שנה האחרונות, להפך זה מאות ואלפי שנים, ורפואה שהיא חוצה תרבויות. הרופא היה שונה לגמרי. בעבר אנחנו יודעים שבני האדם דווקא ראו, וגם הרופאים ראו בכוחות עליונים, באלים, ברוחות, בכוכבים, הם אלה שהיו בעצם הגורמים למחלות, ולא הדברים המכניים, זה היו דברים מאוד אמורפיים. והרופאים של פעם, השמנים, כהני הדת, הם תמיד חיפשו דרך איך אני מרצה את אותם כוחות כדי להשיב את הבריאות. זאת אומרת שאם אני שם זרוע אחת של הרופא והרפואה, הזרוע היא בעיקר, הזרוע הראשונה היא של הבנת האתיולוגיה, הבנת הסיבות למחלות, פעם כסיבות של סביבה, כוחות עליונים, דברים שאנחנו לא מבינים אותם